להיות ראש העיר. תצליח. אמן. עופר איש עשייה. יודע מה שהוא מדבר, הוא יקיים, אני מאמין בו. ירושלים צריכה את עופר. הוא ירושלמי, ירושלים בליבו כמו בליבי. זה הזמן שאנשים צעירים צריכים לקחת את ההגה. הוא קורץ מחומר של מנהיגים, יש בכוחו לחבר את הקהילות ולייצר הסכמות ופשרות בעיר כל כך מורכבת. בחור כמו עופר ברקוביץ' משקיע כבר 10 שנים, מתמסר לגמרי. זה היה מאוד מאוד משמח את אבא שלי ומעודד אותו לגבי עתידה של ירושלים. הפעילות שעופר עושה בפיתוח של כלכלת הייטק בירושלים חשובה מאוד מאוד להשארת האוכלוסייה היצרנית הצעירה וחשובה לעיר. הדאגה המטורפת לבעלי עסקים מהיום שפתחתי, הוא פשוט היה שם. עופר עשה הרבה דברים חשובים בעיר, בצנעה ובשקט. עופר טוב לביתר, עופר טוב לאוהדים. עופר c'est un choix que personne ne peut regretter, quelqu'un qui est proche de nous. צריך לטפח ולדעת לדבר עם כולם, עם כל האוכלוסיות, ולכל אחת מהן לתת להרגיש בבית. הוא האיש המתאים ביותר לעמוד בראשות העיר. ירושלמי הוא שלנו, הוא גדל כאן בעיר הזאת, הוא מכיר את כל הרבדים של ירושלים. אם יש מישהו אחד שהייתי מרגיש טוב שהוא ייבחר, זה ממש עובר.